אתה פה התאבדות, לא שמעת? הייתם קרובים? קרובות אם כבר. מה, חברה כאילו? אמא. יש פה מישהו? הבנתי שגם את לא היית בלוויה. למה אתה לא היית בלוויה? מה פתאום? למה שאני אהיה בלוויה של אשתי, אם היא לא התאבדה? וזה גם זה שאת לא באת, זה לא סתם. שום דבר לא קורה סתם. אבא, אתה לוקח את הכדורים שלך? תביא רגע בהיגיון. את לא חושבת שהייתה דואגת להדיע אותך כדי שתגיעי לכאן, שתדעי?